בלי סלט עגבניות מלפפונים, אין לו אוכל. למה הופכים? אתה לא להחליק על הקליפה. סלט כהלכתו. צד שני, מה אתה עושה פה? תשתה. אחד. אגיר את המיץ לתוך קופסה. העגבניה לא צריכה לשחות בתוך המיץ, מקלקל אותה. עכשיו מה עושים המיץ? אחרי שחותכים את העגבניה, קצת ירק, בצל סגול, שטה טיפה, עושים איזה מטבל של עגבניה, ומגישים ללקוח. כיוון שזה שייך למה שהוא שילם. הכלל אומר שני מלפפונים על עגבנייה, אם הן גדולות, אז מוסיפים עוד מלפפון אחד. פרוסות, עכשיו רצועות. למה קפצת? יושב פה. נצרף. אחרון חביב, מלפפון חמוץ. כן, 24 לחודש, היום אנחנו בחמישי, מספיק זמן. בחמוד. נהדר. משהו ששייך ולא שייך, כי הוצאתי מפה מלפפון. המלפפונים עכשיו עולים למעלה ומקבלים אוויר, וזה דבר שאסור שיהיה. קודם כל אפשר להוסיף מים מינרלים או רתוחים, קרים. ובנוסף, כמו שאמרתי, נוסיף מים. ובנוסף, קרית. אני רואה שאפשר להוסיף עוד מים. עוד קצת, יופי. וקערית. למה קערית? רואים? מים נשפחים? מצוין.